אתמול הרשת געשה סביב דוח אמנסטי אינטרנשיונל, גוף שטוען שמדינת ישראל היא מדינת אפרטהייד, על כל התושבים הפלסטינים שחיים תחת השלטון הישראלי. כן, כולל גם אני. אז מסתבר שתוארתי בבוקר ואני פלסטיני. לא חביבי, אני לא פלסטיני, ואני אומר את זה עוד הפעם לכל הכותבים של הדוח הזה של אמנסטי אינטרנשיונל. תסתכלו טוב טוב עליי, אני יודע שאתם לא מבינים עברית, כנראה שגם לא מבינים ערבית, אבל אני אגיד לכם את זה. אני ערבי ישראלי, נולדתי ערבי ישראלי, אני גם אמות ערבי ישראלי, זאת המדינה שלי, ולא, אני לא חי תחת משטר אפרטהייד. אני יכול לעשות מה שאני רוצה, כמובן במגבלות החוק, אני יכול להפוך להיות רופא, יש לנו כאלו למעשה. 50% מהרופאים החדשים הם מהחברה הערבית הישראלית. יש לנו שופטים בבית המשפט העליון, יש לנו שחקני כדורגל, רופאים, אנשי תקשורת, ואנחנו יכולים להביע את דעתנו. כן, כן, גם בערוץ הזה, אני אומר מה שאני רוצה, ולא מכתיבים לי מה להגיד. זו מדינה, לא מדינת אפרטהייד, זו מדינה דמוקרטית. תתביישו לכם, ואני אמשיך להיאבק בכם.